קיימנו עכשיו דיון ממצה עם שר הבט"פ, עם מעלה מקום המפכ"ל ובעצם כל ראשי גופי החירום. דיון ממצה קודם כל על בעיות הרגע ושנית איך אנחנו גם הופכים את מדינת ישראל לעוד יותר יעילה, משוכללת בשימוש של טכנולוגיה ומאגרי מידע כדי להתמודד עם אסונות הטבע האלה. האסון הזה, הגשמים האחרונים גבו מאיתנו מחיר כבד מאוד וטרגי של 7 נפשות. אני רוצה לשלוח תנחומים בשם כל אזרחי ישראל למשפחות, גם למשפחתו של מוטי בן שבת, גיבור. ויש לי בקשה אחת, היעד הראשון שלנו לפני כל דבר אחר הוא הצלת חיים. כדי להציל חיים, כדי למנוע את רוב המקרים, אני מבקש מכם להישמע להנחיות המשטרה וגופי החירום. אם תשמעו לדברים האלה, זה בדיוק כמו מתקפות טילים. אתם יודעים שאם אתם שומעים להנחיות, אתם ברוב המקרים, כמעט בכולם, לא תימצאו בסכנה. לכן זו הבקשה הראשונה. כל היתר נשמע בהמשך. מילה למחדל של שירותי הכבאות. ראש הממשלה, ראינו שם שלא היה מענה ביום שבת, מה שהוביל אולי לאסון של דין שושני וסתיו הררי נהרגו בו. מילה על הדבר הזה? האסון הזה קרע את הלב של כולנו. אני לא חושב שיש מישהו שיכול היה להישאר אדיש למוות הטרגי הזה. הדבר הזה נחקר כרגע, בודקים אותו, אני חושב שמוקדם מדי לתת מסקנות, וכשימצאו את הבדיקות, הם יפורסמו. אז כפי שאמרת, ראש הממשלה, כל המאמצים שלנו מאז שהחלו אירועי הקיצון של מזג האוויר ממוקדים בהצלת חיים. אני חייב לציין שיש שיתוף פעולה בין ארגוני בפיקוד המשטרה כמובן, אבל יחד עם כיבוי אש, מגן דוד אדום, סיוע של פיקוד העורף והצבא, מתנדבים רבים, יש באמת התגייסות כוללת של כל הארגונים שבעצם פועלים סביב השעון ומסייעים לאזרחים רבים ברחבי המדינה, שוב תחת המדיניות וההנחיה, הצלת חיים לפני הכל, הוצאת הכוחות קודם כל כדי להציל אזרחים שנמצאים ממש במצוקה ובסכנה, רק אחר כך טיפול בתשתיות או בנזק כלכלי, ולשם כך הכל מתוגבר בהיקף הרחב ביותר. המוקדים מאוישים, אף קו טלפון לא קיים פנוי בלי שיש לידו מוקדן, צוותים של צוללנים מתוגברים, שימוש במסוקי המשטרה כדי לשנע את הצוללנים, לקצר זמני הגעה, ובאמת אני מצטרף לקריאתך לאזרחים לא לקחת סיכונים מיותרים וכל הזמן לעקוב אחר ההנחיות של כוחות החילוץ וההצלה ושל משטרת ישראל, כי ההנחיות הללו מצילות חיים. יש לי עוד בקשה אחת, אחרי ששמעתי את זה גם ממלא מקום המפכ"ל. יהיו שיטפונות בנגב, אל תלכו לראות אותם. אל תלכו לראות אותם. אל תעמדו בשולי הנחל. מניסיון אני אומר לכם, הנחל עולה על גדותיו במהירות עצומה. אל תלכו לצפות בשיטפונות. תראו את זה בטלוויזיה. ראש הממשלה, ראש העיר נהריה ביקש סיוע ממשלתי, כן. כלכלי. אני בכניסה למתקן הזה חיפשתי אותו על מנת לדבר איתו, כדי שמנכ״ל משרדי יעמוד לרשותו כדי לעזור בסיוע מיוחד. בהחלט נעשה את זה. תודה. תודה. יש כמה חצץ ואבנים באמצע הכביש ביותר קרוב לגלבוע. לתת תמונת מצב, שזה הכי חשוב, ברמה הארצית, בכל נקודת זמן, מה קורה אם מבחינת תאונות דרכים, מבחינת התנועה, מבחינת תעבורה, מבחינת מפגעים, שבעצם יש פה שיתוף פעולה מלא עם נציג נתיבי ישראל שיושב פה, עם היכולות שלהם. יש פה 290 מצלמות ששולטות ברמה הארצית על כל נקודת זמן. אנחנו יכולים גם לראות מעדת מתי קיבלה את האירוע, מתי הגיעה לאירוע, וכמובן לראות אותה בזמן נתון גם על המפה. אני רואה שיטפונות וסתימת סליחה. אתה רואה את ה... למשל שם? זה אני לא יכול לדעת, אלא אם כן אני מסתכל על המצלמה, נכון? דיווחים מהשטח. ברגע שאנחנו מקבלים שיחת 100 מזרח, מקבלים את האירוע לפה, אנחנו יודעים לכוון את המצלמה. אז מה עושים בדבר כזה? אם אנחנו נזיז את המצלמה, אם אפשר שנספיק של נתי, קודם כל אנחנו חוסמים את הציר, אנחנו מחפשים מקום שהוא הכי נוח להסיט את הציבור. עכשיו נגיד תאונה. את שולחת על איתי משלוח.